עזבו אתכם מטכניקות מחירה, אתם בכלל לא בכיוון. בתור אחד שיכול למכור בכמה מיליונים בכל חודש, אני יכול להגיד לכם שיש משהו במחירות שהוא הרבה יותר חשוב מהטכניקות שלכם, מהטריקים ומיכולת לטיפול בהתנגדויות. יש דבר אחד שאם תשתמשו בו וכל אחד מכם צריך להשתמש בו, זה יעזור לכם לסגור הרבה יותר. ותקשיבו לזה. האכפתיות שלכם לגבי הבן אדם שנמצא מולכם היא שתקבע כמה שתסגרו ולא כמה שאתם יודעים למכור. ואני אסביר. תראו, מה זה מכירה למעשה? מכירה זה אקט של מתן עזרה. אנחנו רוצים לעזור לצד השני למצוא פתרון לאיזה בעיה שיש לו, ובזכות זה הוא יצליח הרבה יותר בחייו. בין אם אנחנו עוזרים למישהו לרדת במשקל, בין אם זה להיכנס לכושר או לעזור למישהו בעסק שלו, כל מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם פותרים בעיה ועוזרים לו להגיע למצב יותר טוב בחייו. זה לא משנה מה אתם מוכרים, אם זה מזרון לחדר שינה כדי שהוא ישן יותר טוב בלילה, או מכונית שתפסיק להתקלקל לו בדרך לעבודה. אנחנו בסך הכל, כל אנשי המחירות, כל אנשי המחירות עלי אדמות, לא משנה מה אתם מוכרים, אתם עוזרים לו להיות במצב יותר טוב. הנה, לאחרונה הזמנתי מיתוג מחדש לעסק שלי, כי אני פשוט רוצה להיראות יותר טוב מיתוגית ביחס למה שאני היום, כי לא שדרגתי את הלוגו ואת המיתוג שלי הרבה מאוד שנים, למעשה מהיום שפתחתי את העסק. מה שעוזרים לי זה לקבל את התחושה של המקום שעשיתי משהו טוב, שכרגע מייצג את העסק שלי בהתאם למצב הנוכחי שלו. האכפתיות שלכם היא המידה שבה אתם מסוגלים באמת ובתמים, לא בצורה של שאלות לקוניות, להזדהות עם הבן אדם בצד השני, להבין מה כואב לו ולהראות לו שאכפת לכם. זה הכל. וכשאתם באמת יהיה אכפת לכם, לא רק תראו לו שאכפת לכם, אז אתם תצליחו למכור בכמויות. כשאני יושב מול בן אדם, אם אין לי רמת אכפתיות כלפי הבן אדם, אני לא מתחבר אליו או לבעיה שלו ולמה שאני יכול לעזור לו, ואני לא מאמין ב-200% שאני באמת יכול לפתור לו את אותה בעיה, אני לא אצליח למכור לו. אם יושב מולי בן אדם שאני רואה שהוא בקשיים כלכליים וכמה זה מטריד אותו, ואני מבין איך זה פוגע לו במשפחה שלו, בזוגיות שלו, בחיים שלו, בשעות שינה שלו, וליבי יוצא אליו, אני אצליח לעזור לו לקנות, ואני אעזור לו לעבור את כל המחסומים שבדרך, כי פשוט אני לא אזדהה עם זה. ובפעם הבאה שהוא יגיד לי כן, אבל אין לי כסף, אני אגיד לו נכון, אבל זה בדיוק הסיבה שאנחנו צריכים לעשות את זה. אני פה לעזור לך לפתור את הבעיה כדי שתישן יותר טוב בלילה. וזה לא טריק מחירתי, זה ממקום נטו של אכפתיות. אז בפעם הבאה שמגיע אליכם מישהו, במקום לחשוב איך אתם מוכרים לו, או לנסות לטפל בתשלומים, בכסף, או בזמן, או בכל התנגדות אחרת שהבן אדם מעלה, בואו תנסו לעשות שיטה אחרת. תנסו למצוא מה אכפת לכם באותו בן אדם, למה אתם חושבים שזה הולך לעזור לו, מה שאתם הולכים לתת לו, המוצר או השירות, ותנסו לסגור אותו מהנקודה הזאת. אנשים קונים את הפתרון ולא את המחיר, ולכן שם אתם צריכים להתמקד. אם אתם רוצים עוד שיטות למחירות, יש ספר שהייתי ממליץ לכם לקרוא שזה נקרא מחירות ללא כפפות, וגם יש את נוקאוט להתנגדויות. מוזמנים להזמין את שניהם, יש את זה בלינקים פה בוואטסאפ בחנות שלנו, או שתשלחו לי וואטסאפ ונשלח לכם את הספרים. תלמדו למכור כמו שצריך ותמכרו הרבה יותר. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.